אני מזמין את אושרה מאיר להציג את עבודתה הרשומה על הלוח. צהריים טובים, אני אושרה, אני אחות כאן במכון ההיפרברי. העבודה שלנו מדברת על תופעות לוואי כתוצאה מהטיפול ההיפרברי. אז בשנים האחרונות המחקר בתא הלחץ הורחב והוספו לנו בעצם הבחנות קליניות נוספות שבהן אנחנו מטפלים. אוכלוסייה מבוגרת יותר, אוכלוסייה עם מחלות רקע נרחבות יותר, גם מחלות נוירולוגיות, ומכאן בעצם נובע האתגר הטיפולי שלנו בטיפול במטופלים בתא הלחץ. מטרת העבודה הייתה לבדוק את שכיחות תופעות הלוואי בתא. בקצרה נעבור על תופעות הלוואי המוכרות לכולנו. הראשונה זה בקבוצה של שינויים תופעות לוואי בעקבות שינויים בלחץ או בווליום, שהם באוטראומה של האוזן, של הסינוסים, ריאות ושיניים. הקבוצה השנייה כתוצאה מחשיפה לחמצן בלחץ גבוה או הרעלת חמצן, שיכולה לפגוע במערכת העצבים המרכזית, בריאות ושינויים בראייה. והקבוצה השלישית שאנחנו בעצם נוטים קצת לשכוח אותה זה הקבוצה של קלסטרופוביה ואנזייטי כתוצאה מעצם השהייה בתא. אנחנו מכירים אותה יותר בתאים של מונופלייס, אבל אנחנו רואים אותה גם במולטיפלייס. בקצרה על שתי תופעות לוואי העיקריות. הראשונה היא באוטראומה של האוזן, תופעת לוואי מאוד הכי שכיחה בעצם, מדווחת בספרות בין 2 ל-82%. הטווח הגדול בעצם שמדווח יכול להיות מכמה סיבות. הראשון זה האבחון עצמו של הבאוטראומה. חלק מהעבודות בדקו אוטוסקופיה של האוזן, חלק מהעבודות בעצם דיווחו על באוטראומה ברגע שהמטופל אמר שיש לו כאב באוזן. הדבר הנוסף זה שינויים בתא עצמו, כמו קצב דחיסת התא. ככל שהדחיסה היא מהירה יותר, ככה הנטייה לבאוטראומה היא גבוהה יותר. למרות שגם במחקרים שבוצעו בעליית לחץ מאוד איטית, למשל 1.5 אטמוספירה ב-15 דקות, שזה מאוד מאוד לאט, גם שם דווח על באוטראומה. תנוחת המטופל בתא, מטופל ששוכב במונופלייס או יושב במולטיפלייס, אצלנו זה קצת פחות בולט. אומרים שבשכיבה יש יותר מקרה באוטראומה. אנחנו מניחים שאצלנו המטופלים שאנחנו בוחרים במונופלייס הם מטופלים שהם יותר עצמאיים, יותר משתפי פעולה, ולכן אנחנו רואים שם דווקא פחות באוטראומה. ודבר האחרון זה כמובן האוכלוסייה שעליה אתה בוחר לעשות את העבודה. הדוגמה המאוד בולטת זה שבמחקר אחד מצאו 2% של באוטראומה, אבל מדובר על אוכלוסייה צבאית, סוללנים שבקיאים בטכניקת השוואת לחצים. האוכלוסייה השנייה הייתה מצאו בה 50% באוטראומה, אבל זו עבודה שבוצעה על ילדים הסובלים מ-CP, וברור מאיפה נובע פה ההבדל. מניעה של באוטראומה באופן כללי, כל העבודות מדברות, והדבר הכי חשוב בעצם זה patient education, הדרכת המטופל, גם אם לפני תחילת כניסה לתא וגם במהלך הטיפולים. חלק מהעבודות מדברות על שימוש בנוגדי גודש שניתנים כטיפות אף. שוב, זה לא מונע את הצורך של המטופל לעשות השוואת לחצים, אבל זה כמובן יכול להקל עליו. אצלנו בתא משתמשים במכשיר שנקרא AirPopper, הוא פה בתמונה. מכשיר שבעצם דוחס, עושה דחיסה של אוויר לאף, עוזר מאוד בהשוואת הלחצים. גם פה צריך איזשהו שיתוף פעולה של המטופל, גם בשימוש עצמו במכשיר, וגם יש צורך לשתות תוך כדי השימוש בו. ואם אין שום שיתוף פעולה, אנחנו ממליצים כמובן על מרינגוטומי או ביצוע כפתורים. באוכלוסיית הילדים שלנו אנחנו מבצעים מה שנקרא ניסיונות עלייה. אנחנו מביאים את הילד עם ההורים, מנסים מספר פעמים לעשות עלייה איטית במספר טכניקות של השוואת לחצים, ורק אם פעם או פעמיים הניסיון הזה נכשל ובעצם ראינו באוטראומה, רק אז אנחנו ממליצים על ביצוע כפתורים. תופעת הלוואי השנייה היא פרכוסים, היא נדירה יחסית, אבל בעצם היא תופעה מרתיעה ביותר שמדברים על טיפול היפרברי. בעבודות מוקדמות בשנות ה-80 מצאו פרכוס אחד ל10,000 חשיפות. בעבודות מאוחרות יותר השכיחות עלתה לשיעורים של 1 ל-1,800. גם פה השינוי בין העבודות הוא בעיקר בבחירה של המטופלים ובפרוטוקול הטיפולי, שככל שהחשיפה לחמצן ארוכה יותר, בעומק טיפולי גבוה יותר, כמובן שיש יותר פרכוסים. עשינו עבודה רטרוספקטיבית, 3 שנים אחורה, 1,380 מטופלים, מעל 37,000 טיפולים.
כל התיקים של המטופלים נסרקו לדיווחים של הרופאים, של האחיות, על תופעות לוואי אפשריות ועל תלונות המטופל. בנוסף גם דיווחים של רופאים יועצים, כמו רופאי אף אוזן גרון שאנחנו שולחים לבדוק לעיתים בארוטראומה. בתוצאות האוכלוסייה חולקה לשלוש קבוצות טיפוליות. בעצם הראשונה של 1.5 אטמוספירות, זה טיפול של שעה ברצף חשיפה לחמצן. הקבוצה השנייה היא 2 אטמוספירות, 90 דקות חמצן עם הפסקות אוויר. הקבוצה השלישית היא כל מה שבעצם טיפלנו בעבר ל2 אטמוספירות, בעיקר מטופלים דחופים, דקומפרסיה, שאיפות עשן, תסריפי אוויר וכדומה. אפשר לראות שכל המטופלים שטופלו ב1.5 אטמוספירות הם בעצם מטופלים מהקבוצה הנוירולוגית, מטופלים שסובלים מחלות נוירולוגיות, ולמרות העלייה במטופלים הנוירולוגיים שלנו בשנים האחרונות, עדיין 45% מהמטופלים הם מה שאנחנו קוראים מטופלי פצע, non-healing wound, diabetic foot, אוסטומיאליטיס, נזקי קרינה. גיל המטופלים הממוצע היה 53. מה שמעניין לראות פה זה שיש לנו אוכלוסייה די גדולה של ילדים, 9% מסך המטופלים שלנו הם ילדים, 0 עד 17, ששם הגיל הממוצע היה 8, זאת אומרת לא כולם היו בני 16. רובם שייכים לאוכלוסייה, המטופלים הנוירולוגיים שלנו, ולכן טופלו באטמוספירה וחצי. תופעות הלוואי גם מחולקות על פי העומק הטיפולי. גם אצלנו כצפוי, בארוטראומה וכאבים באוזן היו התופעת לוואי השכיחה ביותר. בעיקר, כמו שאפשר לראות, ב1.5 אטמוספירות, אנחנו מניחים כמובן שזה בעקבות אוכלוסיית הילדים וניסיונות העלייה שדיברתי עליהם קודם. סך הכל שאר תופעות הלוואי כמו קוצר נשימה, היפוגליקמיה, נמצאו בשיעורים הרבה יותר נמוכים. רק 1% מסך הכל המטופלים שלנו הפסיק את הטיפולים לגמרי בעקבות תופעת לוואי. על הפרקוסים אנחנו תכף לדבר בהמשך. היה חשוב לנו לראות על המטופלים הנוירולוגיים, האם הם נוטים יותר לתופעות לוואי, והתשובה היא כן. בעצם הדוגמה הבולטת ביותר היא בארוטראומה, שכמובן בעקבות גם שיתוף פעולה חלקי במטופלים הנוירולוגיים וגם קושי שלהם מדווח לנו בעצם על כאב או אי נוחות באוזן. 53% מכלל המטופלים שעשו בארוטראומה משתייכים לקבוצה של המטופלים הנוירולוגיים. מבחינת פרקוסים, השיעורים הם, נמצאו 3 מקרי פרקוס, 2 מהם בטיפול שגרתי של 2 אטמוספירות, 1 בטיפול דחוף, מה שמביא אותנו בעצם לשיעור של פרקוס 1 למעל 12,000 חשיפות. השיעור הזה הוא מאוד נמוך באופן יחסי, תכף נראה את זה. אני בקצרה אגיד לכם 3 מקרי הפרקוס. הראשונה הייתה בחורה בת 38, הגיעה אלינו 5 חודשים אחרי שבץ מוחי. קיבלה שני טיפולים ב2 אטמוספירות, 100% חמצן, 90 דקות עם הפסקות אוויר. לקראת סוף הטיפול השני בעצם תתלוננה על סחרחורת, על חולשה, פונתה לחדר המיון שלנו ושם פרקסה. אושפזה במחלקה הנוירולוגית ובעצם המטופלת הזאת לא חזרה אלינו טיפולים. המטופל השני היה אדון בן 66, אחרי שני מקרי שבץ מוחי האחרון, 1.5 שנה לפני שהוא פנה אלינו. גם הוא קיבל את אותו פרופיל טיפולי של 2 אטמוספירות, שעשה 7 טיפולים בעצם ללא שום תופעות לוואי, ו34 שעות אחרי הטיפול השביעי שלו פרקס בבית שלו, לאחר מכן פונה למיון ושם פרקס. גם המטופל הזה לא חזר אלינו לטיפולים. המקרה השלישי ובעצם המורכב ביותר, זו גברת בת 68 שהגיעה אלינו אחרי תסחיף אוויר כתוצאה מלפרוסקופיה אלקטיבית. יום לאחר הניתוח הראתה סימני צד ופרקסה בבית החולים. הוא עברה אל בית החולים שלנו לקבל טיפול בתא לחץ בטבלה 6A, 5 אטמוספירות, שבמהלכו פרקסה בעצם 3 פעמים. פעם הראשונה זה 10 דקות אחרי שהגענו לעומק הטיפולי, תוך חשיפה לחמצן והליום, ועוד פעמיים ב-2.8 אטמוספירות ו3 שעות לאחר מכן ב-1.9 אטמוספירות. שני הפרקוסים השניים היא טופלה ב-IV ווליום והפרקוסים חלפו. בפרקוס הראשון פשוט המסכה הוסרה והפרקוס חלף באופן עצמאי. המטופלת הזאת גם בין הפרקוסים וגם בעצם עד סוף הפרוטוקול הטיפולי הייתה בהכרה ויציבה המודינמית. בהשוואה לספרות קיימת, הממצאים שלנו מראים שסך הכל 9% מהאוכלוסייה שלנו עשתה בארוטראומה, זה אחוז גבוה יחסית למה שמדווח בספרות, למרות שראינו שמגיעים עד 82, אבל
זה עדיין נחשב אחוז גבוה, אנחנו מניחים שזה בגלל האוכלוסייה הנוירולוגית הדי גדולה שלנו באופן יחסי למקומות אחרים, וגם ובתוכם אוכלוסיית הילדים. מצד שני, שיעור של 1 ל-12,000 פרכוסים זה שיעור מאוד מאוד נמוך. פה אנחנו מניחים שמדובר בגלל העובדה שאצלנו, לעומת מקומות אחרים בעולם, אנחנו מטפלים בשתי אטמוספירות ולא ב-2.4 או 2.8 כמו במקומות אחרים בעולם. גם אצלנו בעבר בתת טיפלו באטמוספירות גבוהות יותר מ-2, וגם אז ראינו עונה לתיעוד, אבל אז ראינו יותר מקרי פרכוס. מסקנות היותר קונקרטיות זה כמובן שהטיפול הוא טיפול בטוח, תופעות הלוואי הן יחסית מעטות. ברוטראומה תופעת לוואי השכיחה ובעיקר ניתנת למניעה. אנחנו צריכים לתת יותר תשומת לב לעניין הדרכת המטופלים, גם תוך כדי הטיפול, גם בסדרה של 60 טיפולים, לא מדריכים אותם לטיפול הראשון ושוכחים מהם עד ה-60, תוך כדי עליית הלחץ, נותנים לתת דגש מיוחד לאוכלוסיות נוירולוגיות, לאוכלוסיות בקצוות הגיל שצריכות יותר הדרכה צמודה לעניין הזה. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה, אושה. כן, משה. לגבי הברוטראומה, 9% זה מספר גבוה, אבל אני אישית חושב שהמספרים בכל העולם הם אפילו יותר מ-9%. יש לי הצעה לבדוק לא רק חולים סימפטומטיים או חולים שמתלוננים, אלא לעשות סתם פעם לקחת 500 חולים ולבדוק אותם בדיקת אוטוסקופיה. אני מאמין שיהיו הרבה יותר ברוטראומה. בעיקר אצל מבוגרים שהם לא מדווחים על זה, אני חושב שזה משהו צריך להיות. כך שזה לא מספר גבוה. תראה, עם ילדים אי אפשר... ילדים אי אפשר לדעת שקורה בהם. לכם את המספר, אבל אצל המבוגרים הם לא מתלוננים, והרבה פעמים אני חושב שהם עוברים ברוטראומה כזאת או אחרת באוזן, וזה לא רשום. זה נכון. בדנמרק כשהייתי הם פשוט לא שואלים, אז אין להם. כן. יש לי תשובה לגבי זה. בדרך כלל האח שנמצא בתא ומטפל, אם יש איזשהו מטופל שלדעתו לא היה מספיק טוב, גם אם הוא לא מתלונן, מבקש מהנבדק להגיש את הרופא לבדיקה אחרת. גם אנחנו וגם הטכנאים שיושבים בחוץ, והאחות שיושבת בעיקר בפנים, מספיק שהמטופל עושה ככה, תראה גם דרך לאוזן כבר, נשאר מישהו מתנפל על זה, כל דבר האוזן כבר, זה ה... למה אני? כמובן, זה הסקרינינג הראשי. שאלות, נכון? עוד שאלות. טוב, מה שחשבתי שאתה תגיד, משה,